ערב טוב לכולם. אנחנו היום לומדים סוגיה שבעצם עוסקת בנושא קצת שונה מהמסכת שלנו, אבל תכליתה היא מאוד מאוד חשובה. אנחנו עוברים לאיזושהי השוואה מאוד מאוד יסודית בין שבועות ונדרים. אנחנו אמנם עוסקים בנדרים ואנחנו רוצים להשוות בין הנדר לשבועה, כאשר מרכז הסוגיה שלנו במסכת שבועות, בדף כ' עמוד א', סוגיה לא פשוטה, ובעצם היא עוסקת בהדפסה בשבועות ונדרים. אז אני רק אזכיר מה שכבר דיברנו עליו בשיעורים הקודמים, שבעצם יש מחלוקת לגבי מהו עיקר הנדר, מחלוקת בראשונים, אנחנו דיברנו על זה בארוכה. האם הנדר הוא בהדפסה או שלא בהדפסה, כאשר מה זה אומר בהדפסה? שצריך בעצם להדפיס את הנדר, כלומר לתלות את הנדר בדיבור שלנו בדבר מסוים שהוא כבר נדור. איך יכול להיות? אז מה, צבת בצבת עשויה, אלא בנדרי הקדש, כן? כלומר, אנחנו צריכים להדפיס את הנדר בקורבן, זה הכי מפורסם, קונם, שזה כינוי קורבן, או להדפיס אותו בכל דבר שיש בו קדושה, שהוא אסור בגלל שהוא הוקדש, ואסור, או יותר נכון נדר שמדפיסים אותו בדבר האסור, לא חל. כן? ולכן הדפסת הנדר היא בדבר הנדור, ולא בדבר האסור. אני מזכיר לכם שאנחנו שאלנו שאלה, מהו עיקר הנדר? ואנחנו הגענו למסקנה שאומנם יש מחלוקת ראשונים, אבל באופן פשוט היה לנו ברור, היום אולי נאתגר את זה, שעיקר הנדר הוא בהדפסה. מה שלא שאלנו עד עכשיו, זה ומה ביחס לשבועה? האם יש הדפסה גם בשבועה? בשביל זה כדאי לנו להיזכר רק במשפט אחד, ממסכת נדרים מדף ב' עמוד ב', שבעצם שמה יש הפרדה בין, יש הבדלה בין נדרים ושבועות, כאשר אנחנו אומרים שנדר זה שאוסרים את החפץ על עצמנו, ושבועה זה שאנחנו נשבעים שלא ליהנות מהחפץ. כן? כלומר, כל הזאת תהיה אסורה עליי בשתייה, זה נדר, בסדר? תהיה אסורה עליי בשתייה כקורבן, כזה, לא משנה בזה נדר, ואני לא אשתה קולה, או את הקולה הזאת, זה שבועה. או במילים שאוהבים להשתמש בהם כדי להסביר את זה, שהנדר הוא בחפצה, והשבועה היא בגברא. כאשר כאן זה ממש כפשוטו. הנדר תפוס בחפץ, והשבועה נוגעת לאדם. ועכשיו צריך לשאול, אחרי שאנחנו יודעים את כל זה, האם תהיה הדפסה גם בשבועה? האם יש אפשרות להגיד, שבועה שלא אשתה קולה, ושהמיץ יהיה כקולה, לצורך העניין. בסדר? כלומר, להדפיס את המיץ בקולה שעליה אני מושבע. אוקיי? עד כאן זה מובן, זה הקדמה כללית, לא דייקתי במושגים, מכיוון שתכף נראה שהם קצת יותר מורכבים מזה. השיעור שלנו היום בעצם יהיה כמו שצריך. מה זאת אומרת כמו שצריך? אנחנו נקרא הרבה בפנים. ורק אחר כך נגיע לסברות, בסדר? יש נטייה לפעמים, וגם אנחנו כשעשינו הקדמה זה היה יותר ככה, אבל יש נטייה לפעמים להגדיר את הדברים, ולהגדיר את הדברים זה נורא קל כשאתה לא צמוד לכתוב. אבל אנחנו לא רוצים ללכת בדרך הזאת, כי העיקר הגדול מבחינתנו זה לא רק לדעת, לזקק את המושגים ולהגדיר את הדברים, זה כמובן חשוב מאוד, אבל זה גם לדעת לקרוא את הגמרא והראשונים. זאת אומרת, וכאן אני אתן עצה טובה תמיד, למשל בסוגיה שלנו יש לפחות 3 שיטות, כן? שזה לפחות יש את שיטת רש"י, ריף ור"ן, יש יותר, אבל לפחות את זה, ואחרי שאתה לומד שיטה שמסבירה סוגיה מתחילתה ועד סופה, הדבר הנכון לעשות הוא לעבור על הסוגיה ולראות האם השיטה הזאת מונהרת לנו, מובנת לנו בכל שלב ושלב בסוגיה. האם היא עקבית? בדיוק, כן?
והאם אנחנו מבינים את התירוץ לפי השיטה הזאת, את השאלה, וכן הלאה וכן הלאה, כי אם לא, יש לנו בעיה. זה אומר שלא הבנו את השיטה. כי הראשונים עצמם היו מאוד מאוד צמודים למה שכתוב, ולא דיברו מלמעלה בכל מיני מושגים שהם הביאו מבחוץ לגמרא. ואם כן, אנחנו בראש ובראשונה נקרא את הגמרא וננסה, למרות שאנחנו כבר יודעים שזו סוגיה מאוד מורכבת, ננסה לקרוא את הגמרא כפשוטה. הגמרא שלנו נמצאת בדף כ' עמוד א', אחרי הנקודותיים, בערך שורה שביעית מלמעלה, ומתחילה במילים תנור רבנן. אז היא מתחילה בברייתא, תנור רבנן, מבטא שבועה. איסר שבועה. איסור איסר, אם אתה אומר איסר שבועה, חייב. ואם לאו, פטור. עד כאן הברייתא. הברייתא הזאת מוקשת מעצמה. הגמרא תקשה עליה תכף, אבל תכף נראה שהיא פשוט, הקושייה היא זועקת בשמיים. כי הגמרא הזאת אומרת ככה, היא אומרת, תדע לך, שלשון מבטא זה לשון שבועה. כלומר, אם אתה אומר במקום המילה שבועה, אתה אומר, אני מתבטא כך, זה הביטוי שפתיים שלי, זה תופס כשבועה. הלשון מבטא עוזרת לנו כלשון שבועה. לשון איסר, גם היא לשון שבועה. זאת אומרת, אם אני אומר, איסר שלא אוכל קורסון, זה שבועה. כן, או כמו שאמרתי, מבטא שלא אוכל קורסון זה. אבל עכשיו כתוב, אם אתה אומר איסר שבועה, אבל אמרתי שאיסר שבועה לפני שנייה, נכון? אמרתי מבטא, שבועה. איסר, שבועה. עכשיו הגמרא אומרת, הברייתא אומרת, אם אתה אומר איסר שבועה חייב, ואם לאו, פטור. חייב במה? בשבועה, נכון? פטור ממה? מהשבועה. אבל מה זה אומר, אם אתה אומר, לפני שנייה כבר אמרתי שאיסר זה שבועה, וכמובן זה בדיוק שאלת הגמרא, אז הגמרא מיד שואלת, כן? אם אתה אומר איסר שבועה, ואמרת איסר שבועה, אמרת איסר שבועה הוא, נכון? אמרנו את זה. הקושייה מובנת לכולם? זו קושייה פשוטה. לשונית פשוטה בברייתא, לא מובן מה הברייתא רוצה. ומכאן אנחנו מתחילים בתירוצים. תירוץ מספר 1. אמר אביי, אחי כאמר, מבטא שבועה. איסר מתפיס בשבועה. זאת אומרת, בברייתא שכתוב איסר שבועה, זה לא כפשוטו, אלא מהמילה איסר אנחנו למדים שאפשר להדפיס בשבועה. בסדר? איסור איסר, אם אתה אומר מדפיס בשבועה כמוציא שבועה מפיו דמי, חייב, ואם לאו, פטור. זאת אומרת, אומר אביי, ההמשך של הברייתא בעצם אומרת, אני מסביר אותו עכשיו כפשוטו, כמו שאני מנסה למחוק את כל מה שאני יודע. ההמשך של הברייתא אומרת, משהו כזה. היא אומרת, האם הדפסה בשבועה היא כמו שבועה או לא? זאת אומרת, לברייתא יש שתי כותרות, ואז אחרי שתי הכותרות יש שאלה. כותרת אחת היא מוסכמת פשוטה. מבטא, לשון מבטא זה שבועה. כולם מבינים מה זה אומר לשון מבטא זה שבועה? אם אני אומר מבטא שלא אוכל, כמו שאמרתי שבועה שלא אוכל. כן? מה הבעיה אם משנה מהפשט שהבנו? הוא אומר איסר זה לא שבועה. איסר זה הדפסה בשבועה. ואז הוא אומר, אם אתה אומר שהדפסה בשבועה דינה כשבועה, אז חייב. הדפסה היא כמו שבועה. ואם לאו, פטור. בסדר? מה? לא, אנחנו רק יודעים שאיסר זה הדפסה בשבועה. זה לא אומר שהדפסה בשבועה חלה. זה אומר שזה לשון של הדפסה בשבועה. לשון של הדפסה. לשון הדפסה, בדיוק. בסדר? בדיוק. ועכשיו אנחנו אומרים, כן, אז אמרנו, ואם לאו פטור, אם אתה אומר איסר שבועה, ואמרת איסר שבועה, אמר הבעיה, אחי כאמר, מבטא שבועה, איסר מדפיס בשבועה, איסור איסר אם אתה אומר מדפיס בשבועה כמוציא שבועה מפיו חייב, מדע בחייב ואם לאו פטור. וממאי דמבטא שבועה, עכשיו הגמרא שואלת שאלה אחרת לגמרי. אבל תחילת הברייתא, מאיפה אנחנו יודעים שבלשון מבטא היא כבלשון שבועה? אז היא מביאה פסוק, או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים. כן, הנה, תשבע לבטא. אז הגמרא מקשה על זה ואומרת, איסר נמי,
בכתיב כל נדר וכל שבועה תיסר. הנה, גם פה הלשון היסר צמודה בשבועה. אז אם מבטא זה לשון שבועה, אז יסר זה גם מבטא שבועה. אלא ממאי דאיסר מתפס בשבועה הוא. עכשיו אנחנו הולכים לכיוון ההפוך. אולי נסביר שהיסר זה התפסה בשבועה ולא שבועה. בכתיב או 10 איסר על נפשה. בשבועה, כן? או 10 איסר על נפשה בשבועה, אתה רואה שזה הדפסה. אז הגמרא אומרת זה לא מספיק טוב. למה זה הדפסה? כי כתוב 10 איסר על נפשה בשבועה. יש השבועה בנפרד פה, אתם שמים לב? כן? זה בפסוק הולך, או 10 איסר על נפשה בשבועה, זה אומר שזה שני דברים נפרדים. מבטא נמי כתוב, הכתיב, לכל אשר יבטא האדם בשבועה. הנה, אז גם מבטא הוא לא שבועה לפי זה. אלא אמר אביי, מבטא שבועה מאחה. מבטא שזה שבועה, אנחנו לומדים מפסוק אחר, ואם היות תהיה לאיש, ונדרע עליה, או מבטא שפתיה אשר 10 על נפשה. ואילו שבועה לא כאמר. או, יש לנו פסוק יפה, שבו מוזכר נדר, נכון? אם היות תהיה לאיש ונדרע עליה, או מבטא שפתיה אשר 10 על נפשה. מה זה האו הזה? זה משהו אחר, זה לא נדר, מה זה נשאר להיות? שבועה. אז הנה מבטא פה זה במקום שבועה. בסדר? מובן הראיה פה? ואילו שבועה לא כאמר. במה היא אסרה עצמה? במבטא. במבטא שפתיה שעליה, בלשון מבטא. זאת אומרת, הגמרא מבינה את הפסוק במילה מבטא כפשוטו, שהמילה מבטא. זה לא שהיא תבטא משהו, זה לא סתם כל ביטוי, אלא המילה מבטא היא שבועה. אם כן, נשארנו מסקנה לאביי, שמבטא שבועה, איסר הדפסה בשבועה. אוקיי? עד כאן שיטה ראשונה. עכשיו יש לנו שיטה שנייה. רבא אמר, לעולמי מלאך, מדפיס בשבועה לאו כמוציא שבועה מפיו דמי. מי שמדפיס בשבועה הוא לא כמי שמוציא שבועה מפיו. ואחי כאמר, מבטא שבועה, איסר נמי שבועה. כן, כמו שהבנו בהבנה המקורית של הברייתא. אסרא דאיסר, כן, מה שכתוב אחרי זה, הרי אחרי זה אני מזכיר לכם כתוב, נכון, איסור איסר, כן, אז אסרא דאיסר, הטילו הכתוב בין נדר לשבועה. הוציאו בלשון נדר, נדר. בלשון שבועה, שבועה. כלומר, אומר רבא, וצריך להגיד, זה לא נכנס לפשט של הברייתא. בשום פנים ואופן. כי בעצם הרי הברייתא אומרת מבטא שבועה, איסר שבועה. לפי זה פה רבא יותר חזק מהאביי. נכון? כי אביי דחף לנו מילה. אביי אמר מבטא שבועה, איסר, הדפסה בשבועה. אז ברישא של הברייתא אביי קצת דוחק אותנו. אבל רבא לא. אבל בסיפא של הברייתא, מה אומר אביי? אביי אומר אם יש הדפסה בשבועה חייב, ואם לא פטור זה הולך טוב. רבא אומר לא ככה. רבא אומר תדע לך שמה שכתוב, המילים, שימו לב איך הוא מפרש את המילים, אם אתה אומר איסר שבועה חייב, ואם לאו פטור, אז הוא אומר, את זה אתה צריך להבין כך. אם אתה אומר איסר בלשון שבועה, חייב משום שבועה. ואי לאו, הכוונה, אם אתה אומר איסר בלשון נדר, הרי זה נדר, ולא שבועה. ולכן כתוב ואי לאו פטור. אתם מבינים איך הוא פירש את הברייתא? עכשיו, אני רק אומר את זה, כי צריך לשים לב. אחת מהנחות יסוד שאנחנו לומדים, לפעמים אנשים מדייקים ברמב"ם בקוצו של יוד. אבל לגמרא הם יותר סלחניים. זאת אומרת, הם גם מדייקים בגמרא הרבה פעמים, וצריך לדייק לא רק בגמרא, אלא כדי שנהיה ממש ממש תלמידי חכמים, אנחנו חייבים להבין איך האמוראים למדו את הברייתא. זה הכי טוב. בסדר, אז אני רוצה שתשימו לב שיש פה ברייתא, תכף נראה שהמוטיבציה לפירושים היא מוטיבציה שרבא ואביי הגיעו אותה מהבית, כלומר הייתה להם כבר הנחת יסוד קדומה, אבל שכשהם מטפלים בברייתא המוקשת הזאת, ואין ספק שאת הברייתא לא ניתן לפרש כפשוטה, כי יש בתוכה סתירה, אז האחד מטפל ברישא שלה, נכון? והשני מטפל בסיפא שלה. כל אחד מפרש אחר. יש ביניהם עוד שוני, כאילו, כן. הוא מבין, רבא מבין את שתי המילים איסור איסר, הוא מבין כשאלה. נכון, אני מסכים איתך. סליחה, אביי.
אביי מביא רבא לנו מבין נכון. כדין שלישי. שזה הוצאה לגמרי מפשוטו, בסדר? דווקא זה נשמע יותר. לא. לא. כי כי רש"י יש אפילו מה היה שזה צריך הולך להוסיף בזה. אם מילה. אתה אומר, איסור בסדר? איסר מהו? נכון. רש"י היה צריך להוסיף מילה לפי שיטת אביי. לפי רבא זה בואו. אבל לא נכון, לא נכון, לפי הפשט זו שאלה. כי תסתכלי, שים לב למילים של הברייתא, בסדר? אם אתה אומר, זו שאלה. פה מתחילה השאלה. לא, כן, אבל זה נראה כמו הכותרת של השאלה. אם אתה קורא את הברייתא כפשוטה, שקראנו אותה בלי אביי ורבא, אז קראנו מבטא, שבועה, איסר, שבועה, איסור איסר, אם אתה לא מוסיף על זה עוד מילים, אז לא כתוב פה כלום. למה אני לא יכול להגיד איסור איסר? כי אז מה זה, אם אתה אומר? אם אתה אומר איסר שבועה חייב, ואם לאו פטור, זה נראה שזה הולך על האיסור איסר, נכון? בפשט המילים. הפוך, אני חושב בדיוק הפוך, אני חושב שהאביי פה הרבה יותר מסתבר מאשר רבא, כן? בסיפא של הברייתא, רק שברישא של הברייתא רבא לא נגע. אביי כן. אבל עכשיו הגמרא מגלה לנו מה קרה מאחורי הפרגוד. בסדר? רגע, אבל לפני זה הגמרא אומרת לנו, היכן הטילו? מה זה ההסבר הזה של רבא? שהטילו את האיסור איסר בין נדר לשבועה. יש פסוק, ואם בית אישה נדרה, או אסרה איסר על נפשה בשבועה, ובעצם כאן אנחנו רואים, ואם בית אישה נדרה, או אסרה איסר על נפשה בשבועה. אז ממש יש לנו פה את האסרה איסר תקוע בין שבועה ונדר, והוא יכול ללכת על שניהם. כמובן אתם בטח זוכרים, ואתם בטח שמתם לב שנהדר מפה איזה פסוק, ואנחנו מכירים אותו היטב, נכון? הפסוק שמדבר על מה? הנדרים. איך הולך הפסוק הזה? מי יזכיר לי? איש כי ידור נדר לאדוני, או יישבע שבועה לאסור איסר על נפשו, כן? לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. מה הקושי בפסוק הזה? פה איפה לאסור איסר נשמע יותר, ומי הוא קשור? עוד פעם, נכון? איש כי ידור נדר לאדוני, או יישבע שבועה לאסור איסר על נפשו. זאת אומרת, לאסור איסר על נפשו פה, אם אני צריך להפריד בין נדרים ושבועות, ומי הייתי מצמיד אותו דווקא? שבועה ולא בנדר, נכון? רק תשים לב, כן? ואז, זה הערת ביניים. ואז הגמרא אומרת לנו את הדבר הכי חשוב בעצם, שלכבודו הגענו לפה, ואז דו את טעמיו, כל אחד מהם הולך לטעמו. דאיתמר, יש מחלוקת. מדפיס בשבועה, אביי אמר כמוציא שבועה מפיו דמי, ורבא אמר לאו כמוציא שבועה מפיו דמי. הנה המחלוקת, עכשיו שמו לנו אותה בשולחן. יש מחלוקת על הדפסה בשבועה. זה השלב החשוב של הסוגיה. המחלוקת נחשפת בעינינו, כלומר לא רק הפירושים שלהם לברייתא, אלא המוטיבציה לפרש את הברייתא כפי שהיא. מדפיס בשבועה, אביי אמר כמוציא שבועה מפיו דמי. רבא אמר לאו כמוציא שבועה מפיו דמי. שימו לב, הלשון פה לא פשוטה. כי לא כתוב מדפיס בשבועה, אביי אמר אסור ורבא אמר מותר. כן, זה היה פותר לנו הרבה בעיות. וכתוב שהמדפיס בשבועה כמוציא שבועה מפיו דמי, ורבא אמר לאו כמוציא שבועה מפיו דמי. זאת אומרת, אולי יש איזה משמעות להדפסה בשבועה, אבל זה לא כמו להוציא שבועה. בסדר? מה? אוקיי, שאלה מצוינת. הסתבכו בזה מאוד. מי טבעי, על זה מקשים מברייתא. על מי מקשים? תמיד שיש מי טבעי, אנחנו קוראים את הברייתא, אנחנו צריכים לשים לב על מי מקשים. אז תמיד הגמרא היא כמו סרט מתח, היא מותחת אותנו ורק בסוף מגלה לנו מה אנחנו קוראים, אז בואו נעשה את זה. אז מי טבעי, איזה איסר האמור בתורה? שימו לב השאלה, איזה איסר האמור בתורה? מה הכוונה? מהי משמעות המילה איסר בתורה? האומר הרי עליי שלא אוכל בשר ושלא אשתה יין, כיום שמת בו אביו, כיום שמת בו פלוני, כיום שנהרג בו גדליה בן אחיקם, כיום שראה ירושלים בחורבנה, אסור. ואמר שמואל על הברייתא הזאת, והוא שנדור ובם מאותו היום. בעצם הברייתא הזאת היא מקור כל המקורות, וזה שאדם לא יכול להדפיס בדבר האסור, אלא אך ורק בדבר הנדור. בסדר? אם כי אמרתי לכם, זה כבר מופיע במשנה. אבל פה זה המקור שכולם נושאים עיניהם אליו. בעצם יש לנו פה מקור שאומר, מי שאומר הרי עליי שלא אוכל בשר, שלא אשתה יין, כי יום שמת בו אביו, כי יום שמת בו פלוני וכו', כן? זה איסר האמור בתורה. ואומרת הגמרא,
והוא שנדור הובא מאותו היום, ככה אומר שמואל, נכון? אמר שמואל, והוא שנדור הובא באותו היום. בישלם עליה אביי, מדמדפיס בנדר נדר, מדפיס בשבועה, שבועה. אלא לרב הקשיא. או עכשיו זה השלב המותח של הסוגיה. מה הקושייה פה ומה התירוץ? הגמרא מביאה פה ראיה מאוד מאוד מוזרה. כן? כי היא אומרת כדבר הבא, שימו לב, יש לנו מחלוקת של אביי ורבא. אומר אביי, יש הדפסה בשבועה. אומר רבא, אין הדפסה בשבועה. מה יחסם להדפסה בנדר כרגע? אין לנו מושג. נכון? עכשיו אומרת הגמרא, יש לי ברייתא שאומרת שאיסר האמור בתורה זה הדפסה בנדרים. ואז אומרת הגמרא ככה, בישלם עליה אביי שאומר שיש הדפסה בשבועות, בגלל שיש הדפסה בנדרים, ודאי גם יש הדפסה בשבועות. או בלשון הגמרא, בישלם עליה אביי, מדמדפיס בנדר נדר, מדפיס בשבועה שבועה. למה? מי אמר? מי גילה רז זה מאחורי הפרגוד הגמרא, שמדפיס בנדר נדר, אז מדפיס בשבועה שבועה. כלומר, אני הייתי מצפה לראות פה תירוץ שאומר, מה אתה מספר לי על נדרים עכשיו? אנחנו עוסקים בשבועות. יש הדפסה בנדר, אין הדפסה בנדר, כן? למי אכפת? נדר זה לא שבועה, ושבועה זה לא נדר, זה משהו אחר. מאיפה נודע הזיקה הזאת? הברייתא הזאת היא כבר ערבה בין נדר לשבועה. איפה? כי איסר זה שבועה. כן. והיא אומרת, שמואל אומר, לא הברייתא, שזה כמו נדר, כיום שנדור בו. הברייתא ערבה, למה הגמרא מביאה את הברייתא הזאת כקושייה למה שאמרנו? אני לא מבין אותך. עוד פעם, מה הברייתא הזאת אומרת? הברייתא הזאת אומרת שאיסר האמור בתורה הוא הדפסה בנדר, נכון? זה הפשט, אני מבין נכון? כן? אם אני לא מבין נכון, אני יכול לפחות להסתכל, אפשר לפחות להסתכל, כן, על רש"י, נכון? שרש"י אומר, וכסלקא דעתא, השתא דהיינו מדפיס בנדר. נכון? רש"י בשורה הצרה האחרונה שלו, מתחילה שורה רחבה, הוא אומר, אנחנו מבינים כרגע, בקושייה, שהברייתא מדברת על הדפסה בנדר. כן, זו איסר האמור בתורה, כן, הדפסה בנדר. ככה רש"י מבין. איך הוא מבין את זה? זה כתוב במפורש. הגמרא אומרת, ושמדפיס בנדר נדר, שימו לב, כשאנחנו לומדים גמרא, צריכים להסתכל, לא משם, לא, מקושיית הגמרא. הגמרא אומרת, מדמדפיס בנדר נדר, ממה שלמדתי עכשיו בברייתא, שמדפיס בנדר נדר, מכאן אני לומד שמדפיס בשבועה גם שבועה. זאת אומרת, מהקושייה של הגמרא אני לומד שני דברים. א', שהברייתא הזאת היא מדברת איתי על הדפסה בנדרים, נכון? אגב, אני יכול ללמוד עוד הרבה יותר, כי כתוב פה שזהו איסר האמור בתורה, כן? ובעצם עכשיו אני מבין שלא רק שהדפסה בנדרים חלה, אלא שאיסר האמור בתורה זה הדפסה בנדר, נכון? כי זה מה שכתוב בברייתא. וזהו איסר האמור בתורה, הדפסה בנדר. אני מתמצת את כל הברייתא, זה מה שכתוב. ואז הקושייה היא מדמדפיס בנדר נדר, מדפיס בשבועה שבועה. וקשיא לרבא ובישלם לאביי, נכון? אני רוצה לשאול שאלה, וזה כבר פה מאוד מאוד חשוב, תמיד לשאול את השאלות האלה. מה הגמרא רוצה מהחיים שלי שהיא משווה בנדרים לשבועות? הכי קל לי להגיד, טוב, זה סברה. בסדר? אבל זה לא נכון. אני אגיד לכם מה הגמרא רוצה מהחיים שלי, אין לי שום ספק בזה. היא רוצה מהחיים שלי, האמת היא, לא רק שהיא רוצה משהו מהחיים שלי, היא רוצה משהו ספציפי מאוד. אביי זה מסתדר לו טוב, נכון? שאם יש הדפסה בנדרים, גם יש הדפסה בשבועות. אבל אם זה לא היה מסתדר לו, אז אביי היה יכול לקום על הרגליים ולהגיד, חברים, לא אכפת לי שאתם משווים בנדר לשבועה, מי אתם בכלל? אבל רבא לא יכול לעשות את זה. אתם יודעים למה? כי איך רבא פירש לנו את הברייתא? רבא אמר לנו שהפירוש של איסור איסר, שזה בין נדרים לשבועות. אתה קישרת בין נדרים לשבועות. רבא בעצמו אמר לנו, שבעצם איסור איסר, אם אתה אומר אותו בלשון שבועה זה שבועה, ואם אתה אומר אותו בלשון נדר נדר. עכשיו יש לי ברייתא שאומרת שזה הדפסה בנדרים. יש פה מתמטיקה פשוטה. אם אתה אומר לי שאיסור איסר זה לשון
ניטרלית שמתאימה גם לשבועה וגם לנדר, הכל שאלה איך השתמשתי בה, ועכשיו אתה אומר לי שאיסר זה הדפסה בנדר, אתה חייב גם לומר לי שיש הדפסה בשבועה. מתמטיקה פשוטה של הקושייה. כולם מבינים? אז הבישלמה לאביי זה על איך שהוא הסביר את הברייתא ולא לזה שהוא אמר... לא, הבישלמה לאביי, אני אגיד לך את זה ככה, זה בישלמה לאביי אפילו אליבא דרבא. אתה מבין? זאת אומרת, אני אומר, אם אביי היה קם בבוקר, והיית מקשב קושייה מהברייתא הזאת, הוא יכול היה לתרץ לך, שלא אכפת לו להשוות נדרים לשבועות. במקרה הזה זה מסתדר לו יופי. אין לו בעיה. אבל לא אכפת לו. למה לא אכפת לו? כי אביי, את כל הברייתא למעלה, שהוא אמר מבטא, שבועה. איסר, הדפסה בשבועה. נכון? אם אתה אומר הדפסה בשבועה, כן, אם לא, לא. היית אומר, אבל מה עם נדר? הוא היה אומר לך, אתה לא במסכת הנכונה. אבל רבא טרח לדחוף לנו את העובדה שאיסור איסר, זו שאלה, איך אתה משתמש בביטוי? אם אתה משתמש בו באופן שנודרים, זה נדר. אם אתה משתמש באופן שנשבעים, זה שבועה. משמע, הביטוי הזה, לא סתם התורה שמה אותו בין נדרים לשבועות, אלא הוא משמש בשניהם. ועכשיו יש לי ברייתא, כן, ברייתא, רבא לא יכול לחלוק על ברייתא, נכון? זה תנאים. והברייתא אומרת לנו שזה בעצם לשון של הדפסה בנדר. מעולה. השלב הבא זה להגיד שזה גם יהיה לשון של הדפסה בשבועה. נכון? הקושייה מובנת עכשיו יותר טוב, לא? עכשיו אנחנו מבינים מאיפה הגמרא מניחה את הנחת היסוד שזה חשוב מאוד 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 להבין את זה. אנחנו נראה בהמשך שבעצם מכאן זה יהיה המפתח שלנו להבין מה רבא אומר בתירוץ. עכשיו, אז רבא עונה על זה. זה החלק, זה הסוגיה. זה הליבה של הסוגיה עכשיו. אלא לרבא קשיא. אמר לך רבא, תריץ ואימה אחי. תתרץ ותאמר כך. איזהו איסר נדר האמור בתורה? איזה מילה הוא הוסיף? נדר, לא היה שם, שם היה איזהו איסר האמור בתורה. האומר הרי עלי שלא אוכל בשר ושלא ישתה יין כי יום שמת בו אביו, כי יום שנהג בו פלוני, ואמר שמואל והוא שנדור בה מאותו היום. מה היא טעמה? אמר קרא, איש כי ידור נדר לאדוני, עד שידור בדבר הנדור. רגע, מה הוא אמר? מה הוא שינה? כאן מתחילה חידה, נכון? אני הסתכלתי על זה הפעם הראשונה, כן? כמו שאומרים אצל מרוקאים, קודם רסי, אחר כך רש"י, כן? להבין את זה בלי זה. אמרתי, מה הוא רוצה? מהחיים שלי. הרי אני הבנתי עד עכשיו שמדובר בהדפסה בנדר, נכון? ככה הבנתי. ואגב, זה גם רש"י הבין מקודם, וזה לא בעיה, כי זה כתוב במפורש. כי הרי יש לי בקושייה, נכון? בשלב של הברייתא בקושייה, הייתה לי ברייתא, ואז אמרו לי, מי מדפיס בנדר, נדר מדפיס שבועה. אז הגמרא בעצם סיפרה לי, שהבינה שמדובר בהדפסה בנדר. ואז אני קורא את הברייתא, איזהו איסר האמור בתורה, הדפסה בנדר, נכון? עכשיו אני קורא עוד פעם, איזהו איסר נדר האמור בתורה. בלי האמור בתורה, או כן האמור בתורה, נכון? איזהו איסר נדר האמור בתורה. אותו דבר בדיוק. הגמרא אומרת אותו דבר בדיוק. הרי הרי שלא אוכל בשר, שלא שתייה. מה הוספת לי במילה נדר? מה הוספת לי פה? יש איסר נדר, איסר שבועה. אבל מה הגמרא הקשתה? היא אמרה מדפס בנדר נדר, מדפיס בשבועה. נכון? הגמרא לא ציפתה לרגע שאתה תקרא את הברייתא מקודם ותבין שהיא לא מדברת על נדר. וכולם ברור שהברייתא דיברה על נדר. נכון? אתם איתי? כן? כתוב מפורש, מדפס בנדר נדר, מדפיס בשבועה. וקשה להרבה. ובשלמה לאביי. אוקיי, אבל מה אני עושה עכשיו עם הברייתא הזאת? הרי אני יודע שהיא על נדר. עכשיו הברייתא אומרת לי, תירוץ, ומוסיפה מילה, זהו איסר נדר האמור בתורה. לא הבנתי כלום. ואז הגמרא מוסיפה איזו שכבה, ואומרת משהו, כן, ואמרה שמואל והוא שנדור בה מאותו היום, זה עד כאן ידעתי, נכון? אבל יש עוד תוספת. מה הייתה אמר קרא, איש כי ידור נדר להשם, עד שידור בדבר הנדור. מה התוספת הזאת תרמה לי? הרי גם מקודם הבנתי שזה הדפסה בנדר, וגם עכשיו אני מבין שזה הדפסה בנדר, נכון? מה עזר לי הפסוק הזה? מה הוא עזר לי? מה הוא הוסיף פה?
אתם מבינים את הבעיה פה? אני אשאל את זה אחרת. מישהו שיתנדב ויסביר לי, מה תרץ רבא? הקושייה קלה. אביי אומר, יש הדפסה בנדרים ויש הדפסה בשבועות. רבא אומר, אין הדפסה בשבועות. אומרת הגמרא, יש לי הוכחה שיש הדפסה בנדרים. אגב, אני לא יודע מה דעת רבא על נדרים, לא שאלתי אותו אף פעם, כרגע. ובגלל שיש הדפסה בנדר, יש גם הדפסה בשבועה, כי יש לי ברייתא שאומרת, איזהו איסר האמור בתורה, הדפסה בנדר. אומר רבא, איזהו איסר האמור בתורה, איזהו איסר נדר האמור בתורה, הדפסה בנדר, אותה לשון של הגמרא, ואז הוא אומר, מה היא טעמה? אמר קרא, איש כי ידור נדר להשם, עד שידור בדבר נדור. זה, פרסתי בפניכם את כל העובדות. עכשיו, האם מישהו יהיה מוכן להגיד לי מה רבא תרץ? הוא שינה את הברייתא. מה? הוא שינה את הברייתא. אין לי ספק שהוא הוסיף לברייתא מילה. הוא שינה- לא אמר איזהו איסר האמור בתורה, אלא איזהו איסר נדר האמור הברייתא בתורה. לא מדברת על איסר שלך, כן. שרדפתם אחריי, כן. אלא זה לא, זה נדר. למדתי פה נדר, דין נדר. הכוונה היא שדבר שמדפיסים עליו הוא דבר נידור. רגע, למדתי פה נדר, אתה אומר לא, נדר שהוא לא הדפסה. לא, משנה את הגרסה לצורך העניין. רגע, איזהו איסר נדר האמור בתורה, כן, מסביר לך מה זה נדר. ואז הוא אומר לי, ההורה הרי שהוא לא אוכל בשר וישתה יין, כי יום שבת באביב, כי יום שנהרג בפלוני, אז אתה אומר שבעצם הוא מדבר על נדר, אז הוא מנהג שזה נדר. ולא על הדפסה. זאת אומרת, אתה אומר, מה שהיה כתוב מקודם, מדפיס בנדר נדר, מדפיס בשבועה שבועה, זה הגמרא אז אתה אומר עכשיו רבא בעצם עונה בגמרא, תגידו אם אני מביא אותך נכון. הוא אומר הגמרא, אין הדפסה בנדרים. אם אתה צודק, אז הוא ענה גרוע מאוד. אני רק אגיד, מה שמשה אומר, אם זה מה שמשה אמר, לא, למה הוא אמר אין הדפסה בנדרים? כי אם אתה אומר שהוא אמר שפה מדברים רק על נדר, אז זה בעצם אומר שאין הדפסה בנדרים, נכון? זה הרעיון, ככה אני מתרץ את הקושייה. לא, הוא אומר שיש הדפסה עוד פעם, בוא נלך, רגע, בוא נלך על ההוכחה. אני מזכיר לכם שוב. הגמרא אומרת ככה. הגמרא, אני מזכיר עוד פעם, זה סיזיפי אבל אין ברירה. הגמרא אומרת ככה. יש לי את אביי שאומר, הדפסה בנדר והדפסה בשבועה, שניהם אותו דבר. יש לי את רבא שאומר, אין הדפסה בשבועה. אני אוכיח לך, אני אביא לך מקור, מהמקור הזה יש הדפסה בנדר, ובגלל שיש הדפסה בנדר, ברור שגם יש הדפסה בשבועה. עד כאן אנחנו מסכימים שזה קושיית הגמרא? זה קל, אין מה לדון בזה, כן? זה קושייה מוזרה, אני חייב לציין, אני מעלה לך מקור לזה שיש הדפסה בשבועה, הרבה יותר טוב, אבל הגמרא מחליטה להקשות מנדר ולהגיד כל שכן, אם יש בנדר, יש גם בשבועה. לא. בסדר? הגמרא מביאה בגלל שיש כאן את האיסר, ממש כמו שהרב אמר, במתמטיקה. כן. בגלל שכתוב איסר, והוא שם את האיסר בין הנדר לשבועה, אז אפשר לחבר ביניהם. נכון, אבל הוא שם את האיסר בנדר לשבועה, זה עובדה. אבל הוא אומר, אז זה לא קשור אליי. זה נדר. אז יש עוד איסר, אתה אומר. זה לא האיסר שהוא דיבר עליו מקודם. מה שלא מסתדר לי, שהוא היה יכול פשוט להגיד לא הבנתי, מה הוא תירץ? איזה איסר האמור בתורה? לא, עוד פעם, אתם מפספסים, יש קושייה, הקושייה היא הולכת ככה, אני לא אכפת לי כרגע מה כתוב בברייתא, כי זה לא הקושייה, הברייתא היא הראייה לקושייה ולא הקושייה. הקושייה אומרת מדמדפיס בנדר נדר, מדפיס בשבועה שבועה. הפתרון היחיד לקושייה, כמו שאני מבין אותו, זאת אומרת, הוא לא הפתרון היחיד, אתם יודעים, בואו נעשה ככה, האפשרויות לענות על קושייה כזאת, הם 3. האפשרות הראשונה זה להגיד אין הדפסה בנדרים ולכן אין קושייה, אבל הדפסה בשבועות, נכון? האפשרות השנייה היא להגיד יש הבדל בין הדפסה בנדר והדפסה בשבועה. זה לא אותו דבר, נכון? והאפשרות השלישית זה אביי בעצם, זה להגיד עוד פעם שבאמת הנה חינם יש גם הדפסה בשבועה, שזה רבא לא ייתכן שהוא אומר. אז יש לנו 2 אופציות, או שהוא אומר אין הדפסה בנדרים, או שהוא אומר יש הדפסה בנדרים אבל לא בשבועות. אני שואל, הוא חייב להתייחס להדפסה בנדרים, נכון? כי מזה הקשו עליו. מה הוא ענה? אבל השאלה, האם יש הדפסה בנדרים? כן? ואם הוא ענה עליה תשובה שכן, אז אני רוצה לשאול איפה הוא רמוז בדברים שלו שזה שונה משבועה, כי זה הקושייה. כן, בכבוד. הברייתא הראשונה אמרה זהו איסר, כן. ואז אתה מבין שזה גם שבועות וגם נדרים. ככה רבא מבין. זה הקושייה. לא.
מה פתאום? חס וחלילה. הקושייה אומרת, מדמדפיס בנדר נדר, מדפיס בשבועה גם שבועה. הקושייה אומרת, מה פתאום? הברייתא מדברת על נדרים. אבל ההיגיון הפנימי אומר שאני יכול ללמוד מנדרים לשבועות. היגיון פנימי, אתה יכול להשאיר אותו בבית, בסדר? יש לי היגיון אחד, כן? ההיגיון שכתוב פה. זה ההיגיון היחיד שאני בא איתו כרגע. וההיגיון הפנימי שלך, הוא לא יכול לעבוד, כי זה בדיוק הקושייה. כי הגמרא אומרת, אם יש הדפסה בשבועות, אז יש גם הדפסה בנדרים, ורבא לא מסכים עם זה. ואז רבא מנסה לתרץ תירוץ. אומר משה, אני קורא את הגמרא ומבין שיש הדפסה בנדרים. אני מבין את משה. כי משה קורא את הגמרא. הוא אומר, כתוב פה באופן מפורש, עד שידור בדבר הנדור. נכון? זה הדפסה. כן? אבל זה לא ייתכן, אז הוא לא ענה שום דבר. כי אז, אם יש הדפסה בנדרים, אם רבא אומר את התשובה הבאה, הנה הכי נמי, יש הדפסה בנדרים, וזה לא אותו דבר כמו הדפסה, ויש הבדל בין שבועות ונדרים, יועילו כבודכם להסביר לי, איפה כתוב פה ולו במילה אחת פשוטה, שיש הבדל בין שבועות ונדרים, בדברי רבא. כשהברייתא הזאת היא לא רלוונטית. רמי, אכפת, זה לא תירץ את הקושייה. זה לא תירץ, הברייתא לא רלוונטית, זרוק אותה לפח. האם בברייתא כתוב שיש הדפסה בנדרים? או לא? אחרי שרבא שינה אותה, כן. לא, לפני שהוא רבא עכשיו יש לו קושייה, נכון? בקושייה, הקושייה אומרת דבר כזה, עוד פעם, אני חוזר, הקושייה היא נורא פשוטה. תעזוב את הברייתא, שים אותה בצד רגע. הקושייה אומרת, אם יש הדפסה בנדרים, יש גם הדפסה בשבועות וקשה לרבא. אני הסברתי לכם את ההיגיון הפנימי של הקושייה, שזה בגלל שרבא מקשר בנדרים ושבועות, נכון? יפה, אבל עכשיו אני שואל. זה בגלל האיסר. בגלל האיסר שמקשר בנדרים ושבועות, כן? אז עכשיו אני שואל, האם רבא כפר בקושייה ואמר לא הבנתם נכון, אין הדפסה בנדרים בכלל, ולכן גם אין הדפסה בשבועות ולא קשה עליי, או שהוא אמר, ואז אני קורא הפוך, אני הקטן, כתוב את המילים, כן, מה היא טעמה? אמר קרא איש כי ידור נדר להשם עד שידור בדבר נדור, נראה לי שזה אומר שיש הדפסה בנדרים, בפשט שאני קורא, אנחנו נראה, רש"י לא מסכים איתי, אבל אנחנו נראה, או אופציה ב' שהוא אומר מה פתאום אתם לא הבנתם, יש הדפסה בנדר, אין הדפסה בשבועה, כי זה התחייבתי לכם לפני, זה אתם מקשים, ואין הווה אמינה מקשר ביניהם, מצוין, איפה זה כתוב? איפה? מוזכר פה שיש הפרדה בין נדרים ושבועות, הרי רבא אומר עוד פעם, אמר לך רבא תריץ באי האחי, איזהו איסר נדר האמור בתורה, עכשיו תגיד לי, זה מתייחס רק בנדרים, אני יודע, זה גם בקושייה זה מתייחס רק בנדרים, כן? איזהו איסר נדר האמור בתורה, האומר הרי שלא יאכל בשר, שלא ישתה יין, כי יום שמת בו אביו, כי יום שנהרג בו פלוני, ואמר שמואל, והוא שנדור בא מאותו היום. מה איתה? אמר קרא, איש כי ידור נדר להשם, עד שידור בדבר הנדור. מעולה, גם מקודם דיברנו על נדר. מה הוספת לי בחיים שהוספת את המילה, איזהו איסר נדר האמור בתורה? כי איסר לבד כולל בתוכו את שניהם. איסר נדר זה לא כולל. מעולה, אבל הקושייה נשארה. בעצם פה אומר, אני לא מסכים שזה עובד ביחד עם נדר והשבועה. אז אתה בעצם אומר משהו כזה, תגיד לי, הוא הביא אותך נכון, כן? אתה אומר, חזרתי בי. בהתחלה אמרתי שלשון איסר, היא הולכת גם על נדר וגם על שבועה. ועכשיו אתה אומר לי, לא. זה לא נכון. איסר זה רק נדר. אוקיי, אז תגיד שאתה חוזר בך. תגיד. לא, למיסר, כן? תגיד שאתה חוזר בך. נדר וזה מצמצם כאילו. לא הבנתי, אבל זה לא ענה לשאלה. אז הגמרא עדיין אתה אומרת, אז אתה אומר שיש, רגע, אז הגמרא אתה אומרת, אז אתה אומר שיש הדפסה בנדרים? כן. יש גם הדפסה בשבועות. אם לא, לא אמרת כלום. בסדר? למה אני כל כך מתעקש איתכם עכשיו כבר איזה רבע שעה 20 דקות על הקושייה? כדי להבין, אם יש מחלוקת ראשונים גדולה מאוד, ופה המחלוקת עצומה, זה בגלל שבאמת קשה. בסדר? באמת קשה. ואנחנו רוצים לראות, עכשיו בואו נראה, אנחנו לומדים מסכת נדרים, אמרתי לכם, החיסרון הכי גדול של מסכת נדרים, שאין בו את רש"י. אבל עכשיו אנחנו לומדים מסכת שבועות, אז יש רש"י, מה יותר טוב מרש"י? אז בואו נראה את רש"י מתרץ את הקושייה, בסדר? איך רש"י מתרץ לנו את הקושייה? עד עכשיו סוד כמוס, הסברתי פחות או יותר את הגמרא כמו רש"י. כפשוטו, כי באמת הקושי הוא בתירוץ פה, בקושייה ובתירוץ. אז מה רש"י אומר על התירוץ? בואו נראה דף כ' עמוד ב', תריץ ואימה אחי.
אומר לנו רש"י, כלומר, היי טענה, לאו במדפיס בנדר עירי, אלא בעיקר נדר עירי. אוקיי, טוויסט. כן? אז רש"י כבר חולק על משה. רש"י אומר, מה שאומר רבא, זה שבאמת הטענה שלנו בברייתא לא מדבר על הדפסה בנדרים, אלא על עיקר הנדר. אוקיי. והשמעינן שאינו חייב בנדר, אלא אם כן פרשהו, ואחר כך תלאו בדבר הנידר עליו. כבר. כדיה לפלה ואז אל מקרא. ואחי כאמר, איזהו איסור נדר, אבל מדפיס בנדר לאו נדר הוא. והיחידה ממדפיס, כגון שלא פירש, הרי עליי, שלא אוכל בשר ושלא ישתה יין, אלא אמר הרי עליי יום זה, כיום שמת בו אביו, כיום שראה את ירושלים בחורבנה. אומר רש"י, אתה לא הבנת את הברייתא טוב בכלל. הברייתא שלנו אומרת כדבר הבא, רבא לא עוסק, רבא מבין שהברייתא לא עוסקת בהדפסה, אלא בעיקר הנדר. כן? היא עוסקת בעיקר, מה הכוונה? איזו איסר נדר האמור בתורה. איך אנחנו קראנו את המילים האלו? איך אנחנו קראנו? איזו איסר האמור בתורה, ואז אמרנו, איזו איסר נדר האמור בתורה. אני חושב שצריך לקרוא את זה אחרת. איזהו איסר, סימן שאלה, נדר האמור בתורה. כן? זה נדר האמור בתורה. השאלה היא רק שתי מילים. זה לא איזהו איסר נדר האמור בתורה. כן? ואז יש איזהו איסר, נדר האמור בתורה, ויש דוגמאות. ומהו אותו איסר? מהו אותו איסר? הוא פשוט לשון נדר. ומה זה נדר? נדר אצל רש"י, שימו לב, אצל רש"י יש הגדרה שמאפשרת לו להגיד שאין הדפסה בנדרים. כי מה שאנחנו קוראים לו הדפסה, רש"י לא קורא לו הדפסה. אצל רש"י הדפסה בנדרים זה לא להגיד יהיה אסור עליי סוד הזאתי כקורבן, ולהדפיס בקורבן, זה עיקר נדר, והדפסה זה יהיה אסור עליי זה כזה. בסדר? זה הדפסה. שלא משתמש בלשון המלאה, או זה יהיה כזה, אפילו בלי יהיה אסור עליי, זה כזה. ואז בעצם, אומר רש"י, רבא כופר בעובדה שיש הדפסה בנדר. זה מה שהוא עושה פה. הוא אומר, בנדרים. ואז במילא, הוא גם בשבועות אנחנו כבר יודעים שהוא כופר. ואז במילא המחלוקת פה היא מחלוקת כותבית ומהדרין. לדעת רבא, אין הדפסה לא בנדרים ולא בשבועות. לדעת אביי, יש הדפסה בשניהם. זאת אומרת, רבא ענה על הקושייה שלנו כצפוי ממנו, מדמדפיס בנדר נדר מדפיס בשבועה שבועה, הוא אומר צודקים, אין הדפסה בנדרים, וגם אין הדפסה בשבועות. מה קשה מאוד בלשון הזאת, שהרי מיד אחרי זה כתוב, כן, מה היא טעמה? אמר קרא, איש כי ידור נדר להשם, עד שידור בדבר הנדור. אז לנו זה קשה, אבל רש"י אומר, לא, עד שידור בדבר הנדור זה לא הדפסה. זה עיקר הנדר. עד כאן. בסדר? את כל זה מסביר הר"ן באריכות, עכשיו אנחנו נהיה רק על הר"ן. אבל איך זה פותר את מה שכאילו, להראות שהיסוד של הקושייה נשבר? כפתור ופרח. כפתור ופרח, זהו איסר, זה נדר האמור בתורה. רבא שינת הברייתא. לדעת רבא עכשיו, לשון איסר היא כן עומדת באמצע בין נדרים לשבועות? כן, רק לא כהדפסה. היא עדיין עומדת באמצע בין נדרים לשבועות. היא יכולה להיות לשון שבועה ולא הדפסה לשבועה, לשון נדר ולא הדפסה בנדר. אוקיי? היא משמשת לדבר עצמו. אתה מבין מה קורה פה? מה? מה המשמעות של המילה איסר? בסדר? היא יכולה להיות נדר ויכולה להיות שבועה. במקרה שלנו ספציפית היא נדר. כי הדוגמה היא דוגמאות לעולם הנדרים. מה? כן. זה לא הגיוני. כאילו, הברייתא שואלת איזה הוא איסר, סימן שאלה, נדר. לא, איסר זה יכול להיות גם שבועה. אז הברייתא צריכה להגיד איזה הוא איסר, נדר האמור בתורה, או שבועה אמורה בתורה. כן, אבל היא מביאה דוגמאות אחרי זה של נדר. אז הברייתא עוסקת במקרה בנדר, אבל לא בהדפסה בנדר. בלי הדפסה, אני אומר, איזה מין... אז מה הבעיה? יש מילה שהיא קוראים לה איסר, כן. שהיא יכולה לשמש לזה אבל זה לא סותר, זה פשוט חלקי.
פשוט פה מדבר על נדרים, היא מביאה דוגמאות של נדרים, כי יום שבית בו אביב, כי יום שזה, זה פשוט דוגמאות של נדרים, ולא דוגמאות של שבועות. זה ברייתא מאוד מאוד בסיסית שמדברת... זו ברייתא שמביאה דוגמאות לנדרים, בסדר, והיא רוצה להסביר איך נדר יכול להיות בלשון ניסר. זה הכל. נכון, רק שאני ככה יודע שזה איסר. שהאיסר משמש גם כנדר. שהמילה איסר, היא יכולה לשמש גם לנדר. בסדר? עד כאן הפירוש של רש"י. עכשיו אנחנו עוברים לפירושים של שאר הראשונים, ונתחיל בראש ובראשונה בריף עצמו, ונגיד רק דבר אחד ברור מאליו, שלרוב הראשונים, כמעט כולם, חוץ מרש"י וריטב"א, זה בכלל לא יכול לעבוד השיטה של רש"י. כי לרוב הראשונים, מה שרש"י קורא לו עיקר הנדר, איך אנחנו קוראים לו? הדפסה. זאת אומרת, רש"י נתן הגדרה מאוד ספציפית להדפסה. זה כזה. אבל לדעת רוב הראשונים, מה שכתוב פה עד שידור בדבר הנדור, זה גופה, הדפסה. ואז רבא חייב להגיד שיש פה הדפסה. אף אחד לא יכול להגיד שאין הדפסה בנדר. וכמובן זה נותן יתרון אדיר לשיטתו של רש"י. אולי רש"י צודק, וזה הדפסה. כן? אבל אז הריף מביא את כל הסוגיה שלנו. בואו נקרא, הוא מביא אותה בקצרה. ואז הריף אומר, מוסיף כמה מילים על דברי רבא. הרי רבא אמר לנו, נכון? רבא אמר, אחי כאמר, נפתה שבועה, איסר נעמי שבועה, אסרא דאיסר הטילו הכתוב בנדר לשבועה, שנאמר והם בית אישה נדרה, או אסרה איסר נפשה בשבועה, הוציאו בלשון נדר נדר, בלשון שבועה שבועה. זה כולנו זוכרים, נכון? ההסבר של רבא, שהמילה איסר מופיעה בין נדר לשבועה, ולכן זה תלוי איך אני משתמש בזה, כנדר או כשבועה. עד כאן? אתם איתי? אומר הריף, כלומר, איסר יש בו לשון נדר ויש בו לשון שבועה. אם מוצאים מפיו בלשון נדר, זהו איסר שהוא נדר. ואם מוצאים מפיו בלשון שבועה, זהו איסר שהוא שבועה. אבל מדפיס בשבועה, ליקה. הריף אומר באופן חד משמעית, אבל מדפיס בשבועה ליקה. ואז לו לטעמיו, דאית פער מדפיס בשבועה, אביי אמר כמוציא שבועה מפיו דמה, ורבא אמר לאו כמוציא שבועה מפיו דמה, ועכשיו הריף מוסיף מילים. וקיים עלן כרבא. ואיכי דמה היא מדפיס בשבועה? זה מוזר, הריף מביא דוגמה, שתי דוגמאות. איכי דמה היא מדפיס בשבועה? דמישתבא דלא לאכול עדן ביסרא, ובתרחין אמר הרי זו הפת עליי כזה הבשר. זאת אומרת אם אני אומר אני נשבע שלא לאכול את זה הבשר, ואז אני אומר הרי זו הפת עליי כזה הבשר, זה לא שבועה. זה הדפסה בשבועה שלא חלה לדעת הריף. אינמי, עוד דוגמה. הריף מביא לנו עוד דוגמה. אינמי, כגון דשמע חברה דאישתבא, דלא לאכול עדן ביסרא, ואמר איהו ואנא נמיק דכבותך. לאו כמוציא שבועה מפיו דמה. זאת אומרת, עכשיו לא, המקרה הפוך, המקרה אחר. עכשיו דודי אומר, אני נשבע שלא לאכול מהבשר הזה, ואני אומר, ואני כמותו. לא חל. שימו לב, הריף מביא שתי דוגמאות, זה מוזר, צריך לדעת, איך שקראתי את זה, ידעתי שזה, הוא רוצה להגיד משהו, אחרי זה הר"ן סיפר לי מה הוא רוצה להגיד, אבל זה דבר שאתה אומר, מה הריף מתעקש להסביר מה זה שאין הדפסה בשבועה, שתי דוגמאות שונות. דוגמה ראשונה, הוא אומר אין הדפסה בשבועה, זה שאני נשבע על משהו ואומר וזה כזה, דוגמה שנייה זה שמישהו אחר נשבע על משהו ואני אומר וזה כזה, כמו השבועה שלו. בסדר? זה שני הדפסות שיש בנדרים. זה שני הסוגי הדפסות שיש בנדרים. לא הבנתי אותך. בנדרים יש שני סוגי הדפסות כאלה, כמו בן אדם, או כמו... שמישהו אחד נדר... אני עד כמה שיודע, אני יכול להדפיס בנדרים רק בחפץ. לא, הנה הוא מביא את הנזיר. כי נזיר זה קדושה. אז ככה מסבירים שנזיר הוא כמו קדושה. נזיר זה כמו קורבן. בגלל זה אני אומר ואני ואני ואני. זה הכל. כן. לא הבנתי אותך. זה לא כמו בנדר. מה פתאום? פה יש שני סוגים שבנדר על פניו אין אפילו הווה אמינא שיהיה אחרת, נכון? מה אכפת לי אם זה קורבן שלי או קורבן שלך? או אם אין קורבן כזה בכלל, העיקר שאני מדפיס בקורבן. בסדר?
ואז הריף אומר את הדבר הבא, אז הוא מביא את השתי דוגמאות, אבל מדפיס בנדר חי נדרע עלי. כן, אבל מדפיס בנדר ודאי יש נדר, כדתנן הריני נזיר ושמע חברו ואמר ואני, הרי כולם נזירים. בסדר? ופה אין שאלה, כולם נזירים. אז הוכחה שזה מדפיס בנדר, זה נורא מוזר, מכל המקומות בעולם הלך למסכת נזיר ולא לנדרים שיש במסכת נדרים, אבל ככה הוא אומר פה. הוא אומר בעצם אם עכשיו מישהו נודר בנזיר, נודר להיות נזיר, אני אומר ואני מדפיס בנדר שלו וזה חל, ככה הגמרא בנזיר אומרת במסכת בדף כף. אני מדפיס, מה זה בנדר שלו? אני מדפיס בו. מה? אני מדפיס בו או בנדר שלו? בנזירותו. בנזירותו. כן. ותניא נמי, איזהו איסר נדר האמור בתורה, אמר הרי עליי שלא אוכל בשר ושלא ישתה יין כי יום שבת באביב, כי יום שנהרג בו גדליה בן אחיקם, כי יום שראה ירושלים בחורבנה, אסור. אמר שמואל והוא שנדר הובא מאותו היום, דכתיב איש כי ידור נדר אל השם עד שידור בדבר נדור. אז מה זה אצל הריף, הברייתא הזאתי? אצל הריף הברייתא הזאת זה ותניא נמי, כמה? הוכחה שיש הדפסה במה? בנדרים. מה עכשיו קשה עד בלתי נסבל בהסברו של הריף? אז מה ענה רבא? הרי הגמרא הקשתה מדמדפיס בנדר מדפיס בשבועה. ועכשיו הריף אומר לנו, רבא מסיק למסקנה, רבא שקיימה מנקבתיה, אביי ורבא הלכה כרבא, נכון חוץ מיעקא גם, הוא אומר יש לנו כמוהו הלכה כמותו, והוא אומר שהדפסה בנדר לא שווה להדפסה בנדרים. הכיצד? והדפסה בשבועה, הדפסה בנדר חלה והדפסה בשבועה לא חלה. איפה זה נרמז בגמרא הדבר הזה? וזה בדיוק השאלה שמאוד מאוד מאוד מעצבנת את הר"ן. כי הר"ן אומר כדבר הבא, כן, הר"ן אומר, אני מקריא בדף ח' ז' ח' בדפי הריף, למעלה בצד שמאל, לעניין מדפיס בנדר, כן, אתה רואה את זה? יש לך את הדף המלא? כן, לעניין מדפיס בנדר, בכף א' של הדפים, כן. ולעניין מדפיס בנדר לפי שיטת רש"י ז"ל, נראה דקי יחיד ורבא מדפיס בשבועה לאו שבועה, הכנה ממדפיס בנדר לאו נדר, כמו שכתבתי למעלה, מה שאמרנו עד עכשיו ברש"י. אבל הרב אלפסי ז"ל כתב, דלרבא אף על גב דמדפיס בשבועה לאו שבועה, מדפיס בנדר, מי הנדר הוא? והביא ראיה מדתנן, הריני נזיר וכו'. ואז הר"ן יוצא פה לפלפול ארוך על הלשון הריני נזיר, אם זה ראיה טובה או לא, אני מדלג על כל זה. ואז הוא אומר, אלא דקשיא עליה, יש לו קושייה על הריף. דעה משווינן בגמרא, מדפיס בנדר למדפיס בשבועה, הקושייה שלנו. דאמרינן בישלם עליה אביי, מדמדפיס בנדר נדר, מדפיס בשבועה שבועה. אלא לרב הקשיא. על מדליקה למאמר דמדפיס בנדר יהיה נדר ומדפיס בשבועה, לא לאה בשבועה. קושיית כל הקושיות שלנו. ועוד, שהוא שמח דבריו לומר, דמדפיס בנדר רב ונדר, מדתניא, איזהו איסר האמור בתורה. ואליבא דרבא, אך ברייתא עליו במדפיס מהירי, אלא בעיקר נדר, וכמו שפירשה רש"י. כן, הברייתא הזאת מדברת על עיקר הנדר ולא על מדפיס, כן? כי אם לא, אנחנו לא מבינים מה רבא שינה בברייתא, ככה הוא מסביר, איזהו איסר, נדר האמור בתורה, כן? ולפיכך פירשו השבועה כך לדעתו. עכשיו הוא מביא פירוש חדש, הסבר לסוגיה לדעת הריף. דמעיקר האח יקשינן, אח הקטן איזהו איסר, אלמה איסר לשון הדפסהו, ובישלמה להווי הניחה, דתניא גבי נדר, והוא הדין גבי שבועה, דכיוון דקטן דאיסר מדפיס, ודאי עיקר הדפסתו גבי שבועי, דעתם כתיבה או 10 איסר על נפשה בשבועה. והוא גבי נדר לא אשכחן. ותנא דתניא לגבי נדר לרבותא נקטה. כלומר, הברור מאליו לדעת אביי שיש הדפסה בשבועה. כי בפסוק זה יותר משמע. לגבי נדר אין לנו מקור, לכן הברייתא מביאה הדפסה דווקא בנדר. בסדר? נקטה באחי, לומר דאפילו מדפיס בנדר רב ונדר, וכל שכן גבי שבועה. היא לקח לאביי הניחה, אלא לרב הקשיא. דיו אמר איסר, לאו היינו מדפיס. ואחר קטן דאיסר היינו מדפיס. וקשיא נמי. דכיוון שהוא מדפיס, אף מדפיס בשבועה שבועה, דאי איסר מדפיס ובשבועה, גם רינן מדכתיב,
או 10 איסרה ונפשה בשבועה, וכמו שכתבתי. עכשיו שימו לב לתירוץ. עד כאן זה הקושיה. ואמר לך רב עטרי, צחי, איזהו איסור נדר האמור בתורה? כלומר, החלב באיסר דקרא עסקינן, דאיסר לאו היינו מדפיס, אלא אחי כאמר, איזהו דבר שהוא אסור בנדר ואינו נדר, האומר הרי עליי שלא אוכל, כלומר שהוא מדפיס בנדר, שאף על פי שפרשו, כיוון שאמר שהדפיסו בדבר הנדור, מדפיסו לפי שיטה זו, שלא כדברי רש"י ז"ל, שכתבנו למעלה. אומר את הדבר הבא, אומר הריף, הר"ן מסביר את הריף כדבר הבא. מה שכתוב בעצם, שהר"ן אומר, איך אנחנו קראנו את הברייתא? איזהו איסר? נדר האמור בתורה. הוא אומר, לא טוב, צריך לקרוא עוד פעם. הרי בברייתא המקורית כתוב, איזהו איסר האמור בתורה, נכון? עכשיו, קורה פה משהו שהוא שערורייתי במבט ראשון. אומר הר"ן, לפי הריף צריך לקרוא את זה ככה. איזהו איסר נדר הכתוב בתורה, הכוונה לא לאיסר שכתוב בתורה, אלא לאיסר נדר, כלומר הוא סוג של המילה איסר שהולכת עם נדר, שהיא לא באמת כתובה בתורה. הכתוב בתורה פה משנה את המשמעות שלו, שזה לא כתוב בתורה, אלא זה הדין בתורה. כן? בדיוק, כן? זהו איסר שהוא הנדר הכתוב בתורה. אתם מבינים? זאת אומרת, במקום לקרוא, מקודם קראנו, בקריאה הכי פשוטה איך קראנו, איזהו איסר נדר הכתוב בתורה, סימן שאלה ואז תשובה, נכון? עכשיו אנחנו קוראים, אחרי זה עם רש"י קראנו, איזהו איסר, נדר הכתוב בתורה. עכשיו אנחנו קוראים ככה, כן? אנחנו קוראים, איזהו איסר שהוא כמו נדר הכתוב בתורה. מי הוא? תמשיך השאלה, זה ארוך, רק שכוונה היא... כן? איזהו איסר שלא כתוב בתורה, אבל הוא כמו הנדר הכתוב בתורה. בסדר? זה הדפסה. זה הדפסה בנדר. איך זה מועיל לנו עכשיו שהוצאנו את זה? עכשיו אנחנו עוד לא פתרנו כלום. נכון? למה לא פתרנו כלום? כי בסופו של דבר, יש לנו עדיין הדפסה בנדר. ואם יש הדפסה בנדר, אז למה שיהיה הדפסה בשבועה? כן? ואז ממשיך הר"ן ואומר, ומדפיס בנדר נדר, ומדפיס בנדר גמרינן מאיש כי ידור נדר להשם, עד שידור בדבר נדור, והפוק כדבר האסור. ולרב נמי מפיק דבר המושבע, שהמדפיס בשבועה עליו כמוציא שבועה מפיו דמי. ולא זהו איסר האמור בתורה. דאיסר לאו היינו מדפיס, אלא הוציאו בלשון נדר נדר, בלשון שבועה שבועה. היא לקח אף על גב דקיימא דמדפיס בשבועה עליו שבועה, מדפיס בנדר מהנדר, מי הנדר הוא, כך פירש על דרך הרב אלפסי. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, שאני התעקשתי אתכם בהסבר של הגמרא טוב טוב, להסביר את הקושייה של הגמרא. אם אתה לא מבין את הקושייה, בחיים אתה לא תבין פה את התירוץ. נכון? כי אני התעקשתי אתכם על פניו, על פלפול ריק, זה עכשיו חינוך, אנחנו עושים עכשיו חינוך ללימוד גמרא. התעקשתי אתכם על פניו להסביר שהקושייה היא דווקא לרבה. זאת אומרת, זה פשוט, הגמרא מקשה על רבה, אבל אני הסברתי לא רק שהגמרא מקשה על רבה, שהגמרא מקשה על רבה אליבא דרבה. והיא לא מקשה על אביי אליבא דרבה. זאת אומרת, על רבה אליבא דאביי, סליחה. מה הכוונה? מי הכריח אותנו מלכתחילה להאמין שיש קשר בין נדרים לשבועות? רבה. אם סתם אנחנו קוראים פה את התירוץ, זה במובן. מה פתאום, איפה רבה רומז לנו שאין קשר בין נדרים לשבועות? הוא לא אומר שום מילה, נכון? עכשיו מסביר פה הר"ן בהסבר נפלא שמופיע בהגאות השרי, זה המקור שלו, בדברי הריף, ואומר כך, הוא אומר, רבא אומר, אתה הקשית עליי כל הזמן, בגלל שאמרת לי שאני בעצמי אומר שאיסר, זה לשון שהיא עובדת גם עם נדרים וגם עם שבועות, אתה צודק, אבל הברייתא לא מדברת על האיסר הזה. יש עוד איסר, כן? שהוא כמו הנדר הכתוב בתורה, והוא הדפסה בנדרים. עכשיו אנחנו מבינים את התירוץ שלו. הוא אומר, בעצם אומר רבא, רגע, שאני אמרתי לך מקודם שאיסור איסר, הוא הטילו אותו בכתוב, בין נדרים לשבועות, ואם אומרים אותו בלשון נדר הוא נדר, בלשון שבועה שבועה, לא דיברתי בכלל בהדפסה. למה? כי אין הדפסה בשבועות, אז גם אין הדפסה בנדרים,
יש הדפסה בנדרים, זה דין אחר, זה דין נפרד. זהו איסר שהוא כמו נדר הכתוב בתורה, הדפסה בנדר. עד כאן? יפהפה. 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 אי אפשר להבין את זה אם אתה לא מבין שהקושייה היא על ידי רבא. השם יעזור למה הר"ן לא אומר את זה. אם יש לנו הנהדרת, אבל הוא לא מסביר את זה. לא מסביר, אבל רק זה, אם לא, אין לזה מובן. אם לא, אתה לא מבין מה השתנה. נכון? זאת אומרת, אני ציפיתי שתגיעו כאן, דופקים על הדלתות של בית הכנסת, מתפקדים עליהן ואומרים, מה רצה מאיתנו הר"ן? אבל מסתבר שזלזלתי בכם. כי כולכם כבר החזקתם את החשבון הזה בראש. שהקושייה היא בעצם אליבא דרבא, ואז הבנתם את התירוץ העמוק מאוד שמוצע פה. בסדר? עד כאן? אם כן, מה עכשיו התירוץ? שימו לב. לפי הריף לא מסבירים את הסוגיה בכלל כמו רש"י. לפי הריף, לדעת רבא, יש הדפסה בשבועה, יש הדפסה בנדר, ואין הדפסה בשבועה, כי רבא סך הכל טרח להסביר לנו, שלשון איסר היא גם בשבועה וגם בנדר, אבל זה לא נוגע אלינו, בעניין ההדפסה. הדפסה יש בשבועה, יש בנדר ואין בשבועה, ולכן הגמרא שאמרה ועזדו את טעמיו, טעתה. נכון? כי הגמרא איך היא מתחילה? היא אומרת לנו ברייתא קשה, מבטא שבועה, איסר שבועה. אם אתה אומר איסר שבועה, חייב, ואם לא, פטור. אביי מסביר את הברייתא בדרך ראשונה, רבא מסביר את הברייתא בדרך שנייה, ואז אומרים ועזדו את טעמיו, כל אחד מסביר את הברייתא בטעמו, כי אביי אומר שאין, שיש הדפסה בשבועה, ורבא אומר שאין הדפסה בשבועה. לא נכון. רבא אומר, מה פתאום? לא הלכתי לטעמי פה בכלל. אתם לא הבנתם אותי נכון. לא עזדו את טעמיו. כי שכתוב ועזדו את טעמיו, אתם אומרים לי שאני פירשתי את הברייתא ככה, בגלל שאני חושב שאין הדפסה בשבועה. לא הבנתם, זה בכלל לא קשור אחד לשני. מה אמרתי הרי? אמרתי מבטא, שבועה. איסר, שבועה. כן? אם אתה אומר, ואסור איסר, אם אתה אומר איסר בלשון שבועה, שבועה, בלשון נדר, נדר, זה לא קשור בכלל להדפסה. אתה שואל אותי מה דעתי על הדפסה בשבועה? אין הדפסה בשבועה. אבל זה משהו אחר. מובן מה שאמרתי עכשיו? מי שמבין את זה מבין את הסוגיה. בסדר? חשוב מאוד. עכשיו היינו יכולים ללכת הביתה, אבל משה אמר שהשיעורים בגמרא מותר 1.5 שעות. יש לי 3 שעות, אבל אני מנסה לתמצת את זה לתוך שעות. לא יפים, נכון? אז בואו נמשיך. הר"ן לא מקבל את זה. אומר, וידידי קשי עלי. יחי, עכשיו זה קושיה קשה. בטח שמתם לב לזה. יחי, דמחי דור נדר הוא, דמרבינן הדפסה, בנדרים, לא אבל ממימר דמחי דור נדר נפקא לן. שמכיוון שהדפיסו בנבר נדור דווקא, הווה נדר. דעת צריכינן לרבוי הדפסה בנדרים. ובשבועות לעת לן ריבויה, לעת לן הדפסה. דף אגב, למה הייתה אמה דשמואל קאי? אפילו אחי לריבוי הדפסה בנדרים צריך קרא. ומסברה לעת לן, כדי לעת לן בשבועות. איזה שאלה מדהימה. איזה קושייה מדהימה הר"ן שואל פה. באמת. אומר הר"ן, רגע. אתה אומר לי עכשיו, שינית לי את כל הראש, נכון? הפכת לי את החיים. אמרת לי, הברייתא הזאתי לא קשורה לאיסר האמור בתורה. ומה היא קשורה? להדפסה. מאיפה למדתי הדפסה? מאיזה פסוק? כי איש כידור נדר. אבל מהפסוק הזה גם למדתי שעד שידור בדבר נדור. איך אני יכול ללמוד 2 דברים מאותו פסוק? כלומר, אם אמרת לי עד עכשיו שאיסר זה איסר האמור בתורה והוא הדפסה, יופי. על הכיפק. אני מבין הכל. איסר זה הדפסה, איש כידור נדר עד שידור בדבר הנדור ולא בדבר האסור. עכשיו זרקת לי את האיסר לצד. הרי רבא עושה פה הפרד ומשול בין האיסר האמור בתורה בין הדפסה בנדרים. אז מאיפה אני לומד? הדפסה בנדרים בכלל. ואם תאמר שאני לא צריך ללמוד הדפסה בנדרים, הרי בשבועות אין הדפסה כי אין לי מאיפה ללמוד. לכן ממילא דבר ברור הוא שאני לא יכול ללמוד אותו פסוק את 2 הדברים. אם אתה אומר שאיש כידור נדר זה עד שידור בדבר הנדור ולא בדבר האסור, מאיפה למדתי שיש הדפסה בכלל? איך אני לומד 2 אלה עם פסוק? ועוד, כיוון שריבתה תורה הדפסה בנדרים, קושייה נוספת. אני רוצה, הקושיות של הר"ן, באמת פה, הפלא ופלא. כיוון שריבתה תורה הדפסה בנדרים, למה לא ללמוד מהם בשבועות? דאי ידות לא יתרבה בשבועות, ומנדרים ימפינן בהו.
ועד כאן לא יבא ונתן בנדרים, אלא אם יש יד ופאה, ולאן אחריני כדי יטעתם, אבל בשבועות לא יבא אלן, משום די יתקש בנדרים, כדי כתיב כי ידור נדר או יישבע שבועה. ואשכח ניידות בשבועה כדתנן בנדרים. נדרי רשעים, נדר בקורבן ובשבועה, כמו שכתבתי שם בסייעתא דשמיא. וכי איך ידי יפינן ניידות ושבועות מנדרים, המה יבא יפינן מנין נמי הדפסה. ואפילו ספוקינן ולא מספקינן בה, כמו שמספקינן ביד וקידושין. אגב דבר יתקוש בנדרים. כן, אומר הר"ן, רגע, בוא ניקח דוגמה. הר"ן אומר, בוא נראה עד כמה משווים בנדרים ושבועות, בסדר? ידות שבועות לומדים מידות נדרים. עכשיו ידות שבועות זה חד, אין בזה ספק, זה לא כמו ידות קידושין, זה ברור מאליו. אם זה כל כך ברור מאליו שלומדים ידות משבועות, מנדרים ושבועות, למה שלא נלמד גם הדפסה מנדרים ושבועות? מאיפה? מי שמחה להחליט על החלוקה הזאת? זאת אומרת, קושייה אחת הייתה בעצם הסוגיה, וקושייה שנייה עכשיו היא מסברה, אבל היא קושייה מאוד טובה. למה שלא נלמד ממנה? מאיפה? איך אתה מסביר את רבא על פי זה? כן, רבא כל כך פשוט הוא הדבר הזה. ואז הוא אומר, ולאביי אינם מהדפסה דכתיב גבי שבועות גמרינן ונדרים, דאמרינן בישמע מאביי, וכי תימא משום מיעוטא דעד שידור בדבר הנדור ולא בדבר המושבע, היינו מילה לאומר בלשון נדר הוא מדפיס בדבר המושבע, אבל באומר בלשון שבועה הוא מדפיס בלשון שבועה מנהלן. אומר הר"ן, מה הבעיה? עד שידור בדבר הנדור, זה יהיה דין ספציפי לנדרים. מה? וזה לא קשור לשבועה. למה שזה ימנע בשבועה? ועכשיו פה עכשיו אנחנו יכולים להתחיל להתווכח עם הר"ן. בסדר? בידות, השאלה מי ידות. הגמרא גם היה לה קשה, אתה צריך ברייתא. לא, ברייתא אבל שלא לומדת משום פסוק. זאת אומרת, הגמרא פשוט שמסיקים ידות מנדרים ושבועות. לאותה ברייתא זה פשוט. זאת אומרת, פשיטא לן שלומדים מהתורה דברים על שבועות מנדרים. דבר רציני מאוד, כמו ידות. אז למה שלא נלמד גם הדפסה? אם משווים בין נדרים ושבועות, למה שלא נלמד הדפסה גם? למה שלא נלמד בעצם כל דבר שהכתוב לא מפריד לנו? הרי אנחנו צריכים לזכור, רבא זרק אותנו מהכתובים, נכון? ואמר לנו, יש הדפסה בנדרים והדפסה בשבועות, ותעזבו את הכתובים בשקט. למה? למה שלא נלמד? בסדר? ועוד אני אומר, עוד פעם, אני מזכיר לכם, מי פה אשם בכל הבלגן? רבא בעצמו. כי הוא אותו רבא שאמר לנו שבלשון איסר משמשת גם לנדרים וגם לשבועות. אז בחייאת, מה אכפת לך? להשוות אותם גם להדפסה. ועכשיו שימו לב, עכשיו מגיע קטע עמוק מאוד. צריך להחזיק ראש. אתם ערניים? כן? תעבדו על זה. וכי תימא לרבא, היינו טעמה משום דהדפסה שייכה בנדרים, ולא שייכה בשבועות. משום דנדרים איסור חפצה נינו, וכי מדפיס כיכר בדבר אחר שנדר עליו, ואומר זה כזה, שפיר חל להדפסה, משום דאיסורא החפצה רכיבה. אבל מי שנשבע שלא יאכל כיכר זה, וחזר ואמר זה כזה, אין בדבריו כלום, דאיסורא לא חי אלא כמה כלל, אלא הגברא. עכשיו הוא אומר את הקושייה, הוא אומר רגע, יש הבדל אדיר, הרי הנדר עוסק בחפצה והשבועה עוסקת בגברא, לכן כשאני אוסר על עצמי את הבקבוק קולה הזה, אז האיסור איפה נמצא? בבקבוק, ואז אני אומר זה כזה, אני מדפיס משהו באותו בקבוק, נכון? וזה הדפסה בנדרים, אבל בשבועה שאני אומר שאני נשבע לא לשתות מהקולה הזאת, מה קרה לבקבוק קולה? כלום ושום דבר. איפה ההדפסה? עליי, נכון? אני, גברא, אסור לשתות הקולה, כן? מה? לא, רגע. כן. לא משנה, בשבועה לי אסור לשתות קולה. בנדר הקולה עשויה עליי. במה אני יכול לתלות? הר"ן אומר, במה אני אתלה בשבועה? איך אי אפשר לתלות בשבועה? כי הרי נדר הוא חל מחפץ, החפץ יש בו קדושה, נכון? ומתוך הקדושה הזאת אני בעצם מדפיס את הקדושה הזאת, את הנדר שלי בקדושה הזאת, נכון? זאת אומרת, אני אומר, תהיה אסורי הקולה הזאת כמו המיץ הזה, כי לפני זה נדרתי על המיץ הזה, הדפסה.
אבל אם אני אומר, אני נשבע שלא לשתות מהקולה הזאת, כמו מהמיץ הזה, אז על המיץ הזה אין שום איסור. לא אמרתי כלום, נכון? בסדר? מבינים? אבל עליך יש איסור. מה? אבל עליך יש איסור. לא, אין איסור, אבל מה זה משנה? מה זה עוזר? עליי יש איסור, אבל לא נשבעתי בי, נשבעתי במיץ. מבין? שהבעיה אמר שיש הדפסה בשבוע. צריך להבין, למה? אנחנו עכשיו ברבא, בסדר? לא. עכשיו ברבא. לא, הקושייה היא ברבא. עכשיו אנחנו מסבירים, אני אומר... למה הקושייה רק עליי? רגע, תכף נראה מה הקושייה, תכף נראה למה זה לא עובד. עכשיו זה לא קושייה, עכשיו זה תירוץ ברבא בעצם. עכשיו זה ניסיון להסביר את רבא יותר טוב, נכון? אז הוא אומר ככה, הוא אומר, וכי תימא לרבא, כן? אז תחשוב על רבא, שמפריד בין הדפסה בנדרים והדפסה בשבועות, אליבא דעריף, כמובן, אנחנו כל זה אליבא דעריף. אז רבא אומר, אין לי בעיה בחיים בכלל. למה אין לי בעיה בחיים? כי אני חושב שהדפסה בנדרים והדפסה בשבועות, זה לא אותו דבר, זה חפצה וזה גברא. עכשיו, איך עובד נדר? מה זה נדר? אני מדפיס בדבר נדור. זה מסכימים כולם, נכון? אז נגיד עכשיו אנחנו מדפיסים בקורבן, בסדר? איפה הקדושה? בקורבן, נכון? מה אני עושה? אני מדפיס את הדבר שאני רוצה להקדיש אותו, לא להקדיש, אבל לאסור עליי, בקורבן, נכון? זאת אומרת, אני אומר, כונם כל הזאת עליי, נכון? עכשיו, איפה תפס הנדר? על מה? על הקולה. אבל אם אני אומר, אני נשבע שאני לא אשת את הקולה הזאת, מה אמרתי? אני, הסיפור הוא בי. לי, אסור לשתות הקולה. מה קרה לקולה? גורנישט, כלום. כן? אני רק מזכיר לכם, יש שאלה, בגמרא אצלנו נדרים ל"ה, האם יש מעילה בקונמות? כלומר, האם הקולה הזאת עכשיו אפשר למעול בה אחרי שנדרתי בה? שנדרתי עצמי הנאה ממנה. מי יכול לדמיין את זה על שבועות בכלל? אין קשר. מבינים? לא זה על פסגה הרבה. לכן, אתה מתקדם. אתה מגיע להסבר של הר"ן, שאיתו נסיים להיום ונמשיך את זה כנראה בפעם הבאה, כי אני רואה שאני לא מתקדם. אבל רגע, אבל עכשיו, אז בעצם אומר הר"ן, אז יש לי יופי של הסבר. יש יופי של הסבר לרבא. רבא אומר, לא יא חביבי, זה הבדל של חפצה וגברא. נדרים זה בחפצה. שבועות זה בגברא. לא ייתכן ששבועה תדפיס בחפץ אחר. ועל זה אומר הר"ן, לא טוב. הקטי לא סגי. למה? דתינך כי אי גבנה, שאני רוצה להדפיס שבועה בחפץ, כן? אבל מאן דשמע חברה דאשתבע, דלא לכו לדין בישרא, ואמר ריו ואנה נמי דכבותך, בחיי גבנה שפיר מתוק מהדפסה, דגברא גברא. אומר הר"ן, רגע, הוא אומר, אם תאמר, הרי כל מה שעכשיו אנחנו בקושייה, נכון? למה לא ללמוד הדפסה בשבועות מהדפסה בנדרים? אומר הר"ן, אתה רוצה לומר שאיש אפשר להדפיס בשבועה, בגלל ששבועה זה בגברא ונדרים זה בחפצה, זורם איתך. אני זורם איתך. אי אפשר. מי לא זורם איתך אגב? אביי לא זורם איתך. אבל אני זורם איתך. אי אפשר. כי איך יכול להיות? הרי הקדושה נמצאת בחפץ, ואני, אם אני עכשיו נשבעתי על הקולה, אין בה כלום, והשתא מאי אמר, אין פה שום דבר. כן, אין פה כמו שאומרים, אין שם תואר, כמו שאומרים הראשונים, על הבקבוק. הוא רגיל, לא קרה בכלום, אני השתניתי, הוא היה בקבוק. אבל אומר הר"ן, אבל אפשר להדפיס גברא בגברא. איך זה יכול לעבוד? עכשיו דודי אומר, אני נשבע שלא לשתות הקולה הזאת, ואני אומר, ואני נשבע כמותך. במי הדפסתי? לא בקולה. בדודי, בבן אדם, בגברא. שהוא נשבע, זה גברא בגברא, למה שזה לא יתפוס? במילים אחרות אומר הר"ן, זה מנגנון. אם יש מנגנון הדפסה, אז בנדרים הוא יעבוד בחפצה, ובשבועות הוא יעבוד בגברא. מה הבעיה? כן? ועכשיו הבנו למה הריף כל כך התעקש להגיד לנו ששני הסוגים האלה אין בהם הדפסה. כי הרי הריף אמר לנו, אתם זוכרים, תראו איזה יופי, תראו איך מרן פה, הרי הריף אמר לנו, תדע לך, אין הדפסה. לא באופן שבו אני מדפיס בחפצה, שאני נשבע שאסור לשתות הקולה
ואז אני אומר, אני גם נשבע שאני לא אשתה מהמיץ כמו שאני לא שותה כמו מהקולה. לא, זה פשיטא שלו, גם לא בגברא. עכשיו זה מובן. והר"ן מעיר על זה. שימו לב, הר"ן אומר. ואפילו בקאי גבנה כתב הרב אלפסי דלא חיילה. דאמי לא גמרינן למנדרים. כי איך היא תגמרינן ידות מנין. ודוחקו לומר דכיוון דלא מקיימה הדפסה בשבועות כגבנה דמקיימה בנדרים, לא גמרינן מנין הוא לגבנה דמקיימה בשבועות. הר"ן אומר, אני כבר רואה את התירוץ הגרוע שלך, הדחוק שלך, לומר, לא, זה לא אותו דבר. כי בנדרים ההדפסה היא בחפצה. ובשבועות, אם תהיה הדפסה, היא תהיה בגברא, ולכן אי אפשר ללמוד נדרים בשבועות, כי פה זה בחפצה ופה זה בגברא, זה דחוק מאוד, אני מבין אותו לגמרי. אני אגיד לכם למה זה דחוק מאוד. פשוט מאוד. כי אם בנדרים נדר הוא בחפצה, ויש בו דין הדפסה, זה לא הדפסה בחפצה. הדפסה בנדרים זה בחפצה, כי נדר הוא בחפצה. דין הדפסה הוא אידאה שחלה על כל מציאות לפי מה שהיא. בסדר? תחשבו על ההדפסה כמו מטוס שטס באוויר. נכון? איך הוא טס ישר, אבל על הקרקע רואים אותו לפי התוואי של הקרקע. בסדר? אם יש הדפסה בנדרים, במילא היא תהיה בחפצה, זה לא הדפסה בחפצה. יש הדפסה, נדרים זה חפצה, אז הדפסה היא בחפצה. אם תהיה הדפסה בשבועות, אז יש הדפסה במילא היא תהיה בגברא. זה מה שהר"ן אומר, זה צחצוח פשט דבריו. ולכן הוא לא יכול לקבל את ההסבר הזה. הוא מביא פה קושיות, כן, שתי קושיות ענק. קושייה אחת, איך לומדים מפסוק אחד שני דברים? גם שיש הדפסה בנדרים, וגם שעד שידור בין הדבר הדור ובדבר האסור, וזו קושייה ממש בתוך הסוגיה. קושייה השנייה, הוא אומר, מאיך תיתה לא ללמוד נדרים משבועות לעניין הדפסה. שבועות מנדרים לעניין הדפסה. ואם תגיד לי שאין הדפסה בגלל שזה חפצה ובשבועות אין חפצה, מילא, מה תעשה עם הדפסה בגברא? והוא אומר, והריף כאילו מנע מאיתנו את זה. הריף באריכות לשונו הלא אופיינית לו, שהוא דחף לנו שתי דוגמאות, הוא עצר אותנו מלחלק ולהגיד, אם הריף היה מביא רק את הדוגמה הראשונה, או לא היה מביא דוגמאות בכלל, היינו אומרים, אנחנו מבינים אותך רבנו. שאתה אומר שאין הדפסה בשבועות, זה בגלל ששבועה זה בגברא ואי אפשר להדפיס בחפצה. אבל אם מדפיסים גברא בגברא, זה יעבוד טוב מאוד. הריף אומר, לא רוצה להגיד ככה. אני אתעקש איתך שתדע שאין הדפסה בכלל. בעזרת השם, נמשיך בשיעור הבא מכיוון שאני לא נמצא בארץ בשבוע הקרוב, אז אנחנו כנראה נעשה את השיעור הזה במוצאי שבת. נשלים את זה במוצאי שבת, בסדר? כדי לסיים את הסוגיה הזאת, כשאני עדיין יחסית בתוכה. אם כי הראש שלי כבר בסוגיה אחרת לגמרי, שהכנתי באיזה שיעור בצרפת, על נושא שונה לחלוטין, אבל אנחנו נסיים את זה כנראה במוצאי שבת, ונשלים, כי אני מבין שזה צריך עוד איזה פישול קטן אצלכם, וזה לוקח לי יותר זמן כפי שחשבתי. ברוכים תהיו. כמה זמן דיברתי? אז מי שרוצה, מוצאי שבת ב9:15.